Od kam imate svoje? Od tega šla. Se va. רציתי שתדע, לא דבר גדול, זה חלום שחלמתי אמש בחושך בלילה במיטה ובחלום, לא תאמין בא אליי מלאך, הייתי פשוט מהקטע, נבלתי, פחדתי שאני אצרף כי בכל זאת, זה לא קורה לי כל יום לפגוש גוף של אף עם כנפיים והכל הוא היה גם חיבר, היה לו גוף די גדול לא משנה, בכל מקרה, שמה מה הוא אומר שהוא בא מהשמיים מהכוכבים, לשאת ברכת שלום